יאללה, let's do this. Yeah! Woo-wee! יואו. מפחיד אותי הרחבלים האלה, יש לי פחד גבהים. אין לי מושג איך אני עושה את זה כל פעם. כוסימה של הרחבל הזה נתקע עכשיו באמצע. יאללה. לפחות יש קצת מים זורמים. מעבור יז חזרה. סופר מורזין. יאה! להיט! נותן. אוי ואבוי לי. אני לא יודע איך זה ייגמר, מה נראה? וואי, אם אני יכול לעצור שלא יהיה לי שם איזה קיר. לא, אין בעיה. סבבה? יואו, איזה יופי של דבר, איזה טבע. בוא נעשה כאן איזה אחד יפה. יאללה. יאללה, יש את העול. בוא נראה מה עשינו. יפה. עכשיו אנחנו עושים את הפמילי בפלני. נשמע קל, נשמע משעמם, אבל הוא אחלה. זה קטע מדהים! איזה יופי! וואו! Thank you, thank you. Sorry, sorry. Cheers. יאללה, נמשיך עם זה. וואו, איזה יופי! עזוב ברקס! וואו, איזה כיף, וואו! זהו! Did you enjoy today? Wow, perfect. A really dream, good condition.